שלום, ערב טוב לכולכם, ושוב כמובן מתנצלים, ערב טוב לכם שנמצאים כאן בזום, לאלה שנמצאים בשידור לייב ודף הפייסבוק של רשות העתיקות. אז שמי עומר שלב, אני מנהל המרכז הארכיאולוגי ירושלים, ואני מאוד מאוד שמח שבחרתם להצטרף אלינו הערב להרצאה מיוחדת לרגל תשעה באב. לארכיאולוגים החופרים בירושלים, חורבן הבית אינו רק אירוע דתי או לאומי. לא פעם הוא מציאות ארכיאולוגית ממשית, שאנחנו פוגשים אותה בחפירות המתנהלות בעיר. שרידי מבנים מוטטים, שכבות שריפה מפוחמות, כלי נשק וכלים מנוטצים שנותרו במקומם כמעט 2,000 שנה, כל אלה הם עדויות אילמות לאירועים הרי גורל שהתרחשו בירושלים, בימים ההם ממש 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 בזמן הזה. אז נמצא איתנו ערב מורן חג'בי, שהוא ארכיאולוג חופר במרחב ירושלים, שהוביל אותנו למסע בין כמה מהחפירות החשובות בירושלים. בעיר העתיקה, בעיר דוד, וגם בעיר החדשה, שבהם נמצאו העדויות הארכיאולוגיות למרד, למלחמה ולחורבן. אז לפני שאני מעביר את רשות הדיבור למורן, אני מזכיר לכולנו שבמהלך ההרצאה כולנו על השטק. למעשה אנחנו במין פורמט כזה שאתם, גם אם אתם ממש רוצים, אתם על השטק, אז זה טוב להרצאה, אולי אתם פחות אוהבים את זה, אבל אנחנו, זאת המציאות, אנחנו מתנצלים. אבל אם יש לכם שאלות במהלך ההרצאה, מסקרן אתכם לשמוע על עוד משהו שאתם רוצים אולי שמורן ינסה להרחיב עליו, אז אתם מוזמנים לכתוב את זה בצ'אט בזום, או כתגובה על השידור בדף הפייסבוק. ובסוף ההרצאה, אני אשאל את השאלות בשמכם, עד כמה שנספיק כמובן, מבחינת הזמן. אז מורן, קודם כל ערב טוב, ותודה שהצטרפת אלינו. ערב טוב. הבמה כולה שלך, אני שם את עצמי על מיוט ונותן לך להוביל פה את העניינים. טוב, בסדר גמור, תודה רבה עומר. כמו שעומר אמר, אנחנו ביום ראשון, מוצאי שבת, נציין את תשעה באב, שהוא האירוע של פי המסורת, האירוע שבו נחרב, היום שבו נחרב בתי המקדש, שני בתי המקדש, וירושלים נחרבת. ובהרצאה הזאת אנחנו ניקח אתכם למסע בשני חלקים. דבר ראשון, המסע בעצם מספר על העבודה שלנו הארכיאולוגים מול הדבר הזה שנקרא חורבן, איך אנחנו מזהים אותו, איך אנחנו בעצם, איך הוא נראה בזמן במהלך החפירה, מה אנחנו מסיקים ממנו, ומעבר לזה אנחנו נעבור בין כמה אתרים שנחפרו בשנים האחרונות ונראה איפה אנחנו פוגשים את החורבן הזה. כמו שנכתב בטקסט, בכותרת, אנחנו יכולים פשוט לפגוש אותו ממש בעיניים. אז מה זה בעצם ארכיאולוגיה של חורבן? לפני כן, אנחנו צריכים להגדיר מה זה חורבן וממה הוא נובע. אז הדברים הקלים ביותר, אנחנו יודעים שיש לנו מלחמות, צבא כובש מגיע, יש לו רצון לכבוש עיר מסוימת, כמובן שיש קרבות, לפעמים יש כניעה ללא קרב, אבל לרוב זה ילווה גם כן בארץ ובחורבן של העיר עצמה. אתם יכולים לראות כאן את התמונה היפהפייה הזאת, שמפגישה גם כן כיבוש של העיר. מעבר לזה יש גם אסונות טבע, רעידת אדמה, התפרצות הר געש, כאן בתמונה אתם יכולים לראות את ההתפרצות המפורסמת של הר געש וזוב, שנמצא מעל העיר פומפיי, ופשוט כל החומר הוולקני שנפלט מתוך ההר, כיסה את העיר, וארכיאולוגים שהתחילו לחפור את העיר, פשוט קיבלו הזדמנות לראות איך נראית עיר בתקופה הרומית. כלומר, זה עמיד חורבן טוטלי על העיר עצמה, והקפיא אותה בזמן, ותזכרו את המושג הזה, הרגע הזה הקפוא בזמן, כי אנחנו ניגע בו בהמשך. יש עוד סוג של חורבן, שאומנם פחות ניכר, יש לנו אמצעים כיום לזהות אותו, שזה נטישה של אתר. כלומר, יש איזה גם סוג של אסון אקולוגי, רעב, או כל דבר אחר, או איזה מלחמה אחרת שמתרגשת על אותו חבל ארץ, ופשוט מאוד אנשים מקפלים את הציוד שלהם, את הפקלאות, ופשוט מאוד עוזבים את הבתים שלהם. אנחנו לא, בדרך כלל לא נמצא איזה ממצא כלשהו שיוכל לעזור לנו להבין מה קורה שם, ואנחנו נדע שהאתר הזה ננטש. עכשיו, יש כאן קצת אמירה חמורה מצדנו, ארכיאולוגים מאוד מאוד אוהבים שכבות חורבן, בגלל זה נמצא תחת הגרשיים האלה של יתרונות, כי
בחורבן עצמו אנחנו מקבלים שפע אדיר של ממצא. מעבר לזה, חורבנות הם בדרך כלל דברים שמתועדים היטב במקורות ההיסטוריים, אם זו מלחמה, אם זה כיבוש, או כל דבר אחר, כל קטסטרופה אחרת שמתרגשת על אזור מסוים בעולם. וכאן במקרה הזה, אחד המקורות ההיסטוריים שמלווים אותנו היטב בחורבן הבית השני, זה יוסף בן מתתיהו, בנוסף שוב למקורות האחרים שמספרים לנו על חורבן ירושלים. יוסף בן מתתיהו גם כן ילווה אותנו במהלך ההרצאה הזאת, אבל שוב, אנחנו יכולים היום, אם ניקח את ירושלים כדוגמה, זו עיר שעברה הרבה חורבנות, בגלל שאנחנו היום יודעים לזהות את השכבות האלה, ואנחנו מכירים את התיעוד שלהם בכתבים ההיסטוריים, אז הרבה יותר קל לנו ארכיאולוגים לזהות את, את האירועים האלה. השלב הבא, זה בעצם הממצא הארכיאולוגי. אתם יכולים לראות כאן בתמונה, תמונה מהבית השרוף שנמצא ברובע היהודי, התמונה הזאת, אני משתמש בה באדיבותו של הלל גבע. אתם יכולים לראות ממש מבנה עם טיח עליו, ופשוט מאוד הוא שרוף, אתם יכולים לראות כלים פזורים כאן, וכל מיני ממצאים אחרים, וכשאני אומר רגע כפו בזמן, כמו שאמרתי קודם לכן, היום אנחנו עוברים דירה, אנחנו פשוט עורזים הכל בארגזים, ועוברים הלאה למקום הבא שלנו. במקרה הזה, מה שקורה, יש קטסטרופה בעיר, יש מלחמה, מגיעים החיילים הרומאים, הורגים את מי שהם הורגים, את, כמובן את תושבי הבית הזה, מחריבים את הבית, שורפים אותו עד היסוד, יכול להיות שהם בוזזים אותו גם כן, הרי חיילים נהנים גם כן מן הביזה, ומה שנשארנו כאן זה הרגע הזאת, השנייה הזאת, הדקות הקריטיות האלה, כשהבית נחרב עם כל הממצא שנמצא בתוכו. ואני אקח שוב את הבית השרוף, כי זו דוגמה נפלאה, זה חפירות של נחמן אביגד והלל גבע, הם חפרו שם מטעם האוניברסיטה העברית, אנחנו רואים כאן את הבית השרוף, את החדרים השונים שנמצאים בו, ופשוט כאן קיבלו החופרים הזדמנות לבוא ולראות מה התחולל בבית הזה ממש ברגעים האחרונים שלו. אם ניקח כאן, תראו את כלי האבן האלה שבזורים כאן, את כלי המדידה האלה, ממש כאן רואים גם את שכבות החורבן, התמונה הזאת גם כן, סליחה, שכבות השריפה, וכאן אנחנו רואים גם כן את התמונה שראינו קודם לכן, וברגע שאנחנו רואים את הדבר הזה, קצת קשה להגיד, ארכיאולוגים די ססים אלי חפירת החדרים האלה, כי בעצם האירוע הזה הוא אוצר בלום, שמבחינתנו יכול ללמד אותנו המון על אנשי הבית ועל תושבי הבית. אם ניקח את כדוגמה את הממצאים שיצאו מן החדרים האלה, תוכלו לראות את משקולות האבן האלה, במקרה אולי גם כן אנחנו יודעים את שם המשפחה שהתגורה במקום, ייתכן שזו משפחת כהנים, משפחת קטרוס, את צירי הבישול שבהם השתמשו והכלים האחרים, את כלי האבן שמאוד מאפיינים גם כן את תקופת הבית השני, ובעצם יש לנו כאן מידע שלם על כל מי שהתגורר בבית, זה מה שאני אומר שהיתרונות בשכבת החורבן. עוד דרך לזהות גם כן בממצא הקטן, שאנחנו מזהים את, את שכבות החורבן, אתם יודעים, כולכם מכירים, התמונה היפה הזאת של שכבות שכבות, בכל שכבה כזאת מבטאת משהו אחר, אז בשכבות האלה אנחנו נמצא לעתים כלי נשק של אותו צבא כובש שכבש את העיר, נמצא גם כן את אותם כלים מרוסקים ומבנים מרוסקים, ופשוט מאוד ככה נוכל לעקוב, כמו שאמרתי, ירושלים היא עיר שעברה הרבה חורבנות, ואנחנו יכולים ממש לפעמים לראות חורבן על גבי חורבן. קצת אקטואליה, אם תראו את התמונה שאנחנו רואים כאן בימין, אתמול פורסם שנמצא חלק חסר בחומת ירושלים, אתם רואים כאן את החופרים של המקום, ג'ו זל, אורטל קלף ופיליפ, וממש כאן מעבר לקטע החומה הזה מתחבא לו חדר, שאומנם כמעט ולא מתקשר לנושא הרצאה, זה אומנם חורבן, הוא נחרב בתקופת הבית הראשון, אנחנו נדבר על תקופת הבית השני, מכל שכבת הכלים המרוסקים האלה, אני מקווה שאתם מצליחים לראות, יצאו כל שלל הקנקנים הנפלאים האלה, תודה לאורטל קלף שנתן לי את התמונה, אבל תראו כמה מידע אנחנו יכולים להוציא, ויש המון המון טכניקות שעוזרות לנו לסייע מה התחולל בבית הזה, ומעבר עליו כמובן שנמצאו גם כן בחדר הזה, נמצא ממצא אורגני שמלמד אותנו גם על התזונה של האנשים, ושוב, זה ככה נראה חורבן בממצא הארכיאולוגי, שאנחנו מגיעים למקום ואנחנו מזהים אותו, אנחנו נראה את רצפת המבנה, את הכלים המרוסקים, אבני המפולת, הקירות פשוט שקורסים אל תוך המבנה, וככה אנחנו נזהה את החורבן.
ועכשיו נעבור בעצם למסע שלשמו התכנסנו, חורבן בירושלים. איך אנחנו מזהים את החורבן בירושלים? כאמור, החורבן בתקופת בית שני הוא תהליך, אני לא אגיד ארוך, הוא קצר מועד, אבל היו בו כמה שלבים. אנחנו יודעים שהרומאים צרים על העיר, ותוך כדי יש לנו את הפריצה אל העיר, י"ז בתמוז, תאריך שציינו לפני כמעט שלושה שבועות, התאריך שבו מובקעת העיר, פורצים אל תוך העיר, ובתוך העיר מתחוללת לחימה. המטרה הראשונה כמובן של הרומאים זה החרבת בית המקדש, זה השלב השני, מחריבים את בית המקדש. לרוב, אנחנו שוב מציינים את התאריך הזה כמובן בתשעה באב, מרבית האנשים חושבים שהאירוע של המסור בירושלים, של המלחמה בירושלים, הסתיים בחרבת המקדש, אבל אנחנו צריכים להבין שיש עוד כמה שבועות של לחימה בתוך העיר, שגם אליה יש לנו עדויות, סליחה, ולאחר מכן מתחוללת עוד כמה, תקופת מה של לחימה בתוך העיר, שגם אליה, על הלחימה הזאת אנחנו נמצא גם כן, נראה, אני אציג לכם כמה, כמה עדויות. אז זה גם יהיה סדר ההרצאה וסדר האתרים שאנחנו נראה. האתר הראשון שאנחנו נפגוש, זה אתר שנמצא דווקא מחוץ לעיר העתיקה, הוא נמצא במגרש הרוסים, ממש מעבר לבניין העירייה. מגרש הרוסים חופרים שם שני ארכיאולוגים, רינה אבנר וכסיר ארביב, הם חופרים שם קטע מן החומה השלישית בירושלים, מן הקטע החומה השלישית של ירושלים. לירושלים בתקופת הבית השני יש שלוש חומות, ממש ערב המצור, ככה נראית ירושלים. יש לנו את החומה הראשונה שאנחנו רואים כאן, בערך פחות או יותר תוואי החומה של ימינו, כולל הר ציון. חומה שנייה שהתוואי שלה לא כל כך ברור, אבל לכל הדעות היא התווספה בחלק הצפוני של ירושלים. והחומה השלישית שמכסה עוד חלק גדול מאוד, חלק ממנה מגיע אל העיר העתיקה, כאמור, אל העיר החדשה, כאמור, אזור בניין העירייה של ימינו, העיגול האדום הזה מסמן את מיקום החפירה. ואם אתם מכירים, שמעון הצדיק, שייח' ג'ראח, שם מגיע גם כן אחד מן אחד מקטעי החומה האלה, שנחשף גם כן באזור שנות ה-70. המקטע ש כפיר ורינה חופרים בו, הוא מאוד מעניין, כיוון שאנחנו יודעים, על פי עדותו של יוסף מתתיהו, שהאזור הזה, האזור הצפוני מערבי של ירושלים, הוא האזור שדרכו פורצים הרומאים אל ירושלים, ושם מובקעת החומה, שנאמר, כשאנחנו באים ואומרים שהוא הובקע העיר, אנחנו מתכוונים כנראה לחלק הזה, אתם יכולים לראות את כפיר כאן בתמונה, מתעשה כאן חלק מאבני הבליסטרה שנורו אל העיר, ובמקום הזה הם חושפים קטע חומה רחב מאוד, ברוחב של כמעט 7 מטרים. אתם יכולים לראות כאן, זה ממש יסודות רדודים, וממש צריך כישרון רב, וברוב כישרונם הם כמובן זיהו את החומה הזאת. ובמקום הזה הם מוצאים גם כן עדויות לקרב שמתחולל במקום, לאותו קרב שבסופו מובקעת העיר. וכאמור, כמו שאמרתי, שאנחנו מציינים בי"ז בתמוז, ממש לפני כמעט שלושה שבועות, מדברים על עורקי העיר, כנראה זה האירוע שאנחנו רואים לנגד עינינו. מה נחשף שם במקום הזה? כמובן, שוב, אבני בליסטרה שמפוזרות לאורך החומה, יש לנו גם כן את ראש החץ הזה, קוראים לזה קטפולקה, זה ממש טיל שנורא מתוך משגר כזה, הרומאים שוב עשו שימוש באמצעי הלחימה האלה, ופשוט מאוד, מה שרינה וכפיר זוכים למצוא, זה גם כן את אחד מהראשי החרס האלה שהשתמר בצורה מופלאה. דבר נוסף שגם כן הם חושפים, זה כמובן את כמויות האלה של אבני הבליסטרה, אני יכול להגיד שגם כן כפיר עובד על מחקר מאוד מאוד מעניין, שבו גם כן אנחנו יכולים לדעת מאיפה, כמעט מאיפה נורו אבני הבליסטרה האלה, אנחנו יכולים לעשות את זה גם בעזרת טכנולוגיה GIS, ולחשב את המרחקים. האבנים האלה הם בקליברים שונים, יש ממש חישוב כיצד לראות אותם, וגם כן יוסף בן מתתיהו יודע לספר שכנראה בשלב מסוים, גם כן אותם יהודים שמגינים על העיר, פשוט מאוד יודעים גם כן לשמוע, תחילה ידוע יהודים, להיזהר מן האבן שבדרך, שבהיותה לבנה הרתיעה על בואה ולא רק בשריקתה, כלומר גם שומעים את השריקה של האבן וגם
רואים ממש את הגוש הלבן הזה, לפני שהוא פוגע בחומה, או חס וחלילה בלוחם חסר מזל. כמובן, אחרי שמבקיעים את העיר, הרומאים פונים אל בעצם אתר שהוא המעוז המרכזי של ההתנגדות, הר הבית. אמנם זה לא חפירה חדשה, זה חפירות שנערכו בשנות ה-90, רוני רייך ויעקב ביליג חופרים את הרחוב של המרגלות קשת רובינסון, אתם יכולים לראות את הקשת כאן, וגם כן שחזור יפה שלה, ולמרגלות הקשת אנחנו נראה מפולות של אבנים. אני הכנסתי את זה כיוון שיש לנו גם כן את הקישור הזה בין האירוע הזה של אבקת העיר לבין חורבן הר הבית. וכמו שאמרתי, האירוע הזה, המלחמה אינה מסתיימת בחורבן בית המקדש, פשוט מאוד נחרב הר הבית, מעוז הראשון, ומכאן מתחילה השבירה, מכאן מתחילה הלחימה בתוך העיר, והרדיפה אחרי הלוחמים, וגם כן התושבים והפליטים שנשארים בעיר. במסגרת החפירות האלה, רייך וביליג חושפים גם כן קטע רחוב, שאת המשכו זכינו לחשוף לפני כמה שנים, ובחפירות של הרחוב המדורג שנמצא קצת דרומית לשם, ואת החפירות האלה מנהלים נחשון, ברנטון, ג'ו זיאל, אני זכיתי להיות בין השותפים לחפירה, וגם ארי לוי ויובל ברוך, והחפירות האלה נערכות ממש באזור הזה, מתחילות ממש בקטע קטן קטן שנחשף מתוך תעלת הניקוז, ומתוך זה נוצר פרויקט אדיר שבמסגרתו נחשפים כמעט 300 מטרים של רחוב מרוצף מתקופת הבית השני. הרחוב הזה נחשף כמו שהוא, כמו שאתם רואים בתמונה הזאת, אבני הריצוף השתמרו בצורה מופלאה, מה ששימר אותם זו כמובן שכבת החורבן, אמנם אנחנו לא רואים את זה כאן, נראה את זה תכף, את הרחוב הזה כיסו מפולות אבן עצומות גדולות, שכשאנחנו מסירים אותם, אנחנו מגלים את אותה שכבה דקה וצרופה של, של החורבן, הרגע הקפוא הזה, כמו שקראתי לו, של שנת 70, כמה ממש ימים ספורים אחרי חורבן המקדש, ולמרגלות המבנה הזה, הפודיום שנחשון וג'ו חושפים, הם חושפים שכבה מאוד מופלאה ומאוד מעניינת, השכבה הזאת שמככבת גם כן בפרסום של, של ההרצאה הזאת, שכבת כלים שבורים, קנקני הגירה, ועוד כלים אחרים שגם כן מספרים לנו על התושבים. של המורדים. צריך להבין דבר חשוב מאוד לגבי המטבעות, כשאני מכריז על מרד, על ישות כלשהי, על ישות השלטת, אז אחד הדברים הראשונים שאני עושה זה כמובן להפסיק לשלם מיסים, אבל גם כן באותה תקופה, הטבעת מטבעות היא סממן של עצמאות. מה זאת אומרת? יש רק סמכות לקיסר, הקיסר נותן סמכות לערים מסוימות, לפרובינקיות מסוימות, להטביע מטבעות, וכאן במקרה הזה המורדים מחליטים, אנחנו עצמאים, אנחנו רוצים עצמאות, אנחנו מטביעים מטבעות משל עצמנו, המטבעות משמשים גם כן להפצת תעמולה, שבמקרה התעמולה הזאת היא חירות ציון, לשחרור ציון, שחרור ירושלים, שחרור יהודה, מידי הכובש הרומי, וזה מה שהמורדים בוחרים להטביע על המטבעות האלה, ומאות מן המטבעות האלה נחשפו ברחוב, עליהם כתוב חירות ציון, וזה מציין גם כן על גבי המטבע מצוינת גם כן שנת המרד, שנת, משנת 66 ועלה, זה, במקרה הזה מציין שנה א', שנה ב', שנה ג', אנחנו חשפנו בשכבה הזאת מטבעות משנה ב' וג' למרד החורבן. מעבר לזה, בתוך שכבת החורבן הזאת התגלה גם כן ממצא יקר ערך מאוד בעינינו, והממצא הזה נמצא בעשרות אלפים, ותתפלו, מה שאנחנו כל כך התלהבנו למצוא זה את הגרעינים השרופים האלה. מה הם? אלה גרעינים וגלעינים של כל מיני גידולים שונים, חיטה, זיתים, גפנים, תמרים, כל אלה נמצאו בתוך אותה שכבה. אני יכול להגיד לכם שבקטע ממש קטן נחשפו כמה עשרות אלפים מאותם שרידים, מלמדים אותנו המון על התזונה של תושבי העיר, אבל מצד שני, כשאנחנו מסתכלים על, על השכבה הזאת, שכבה שרופה שבתוכה נמצאים גרעינים,
קשה לנו מאוד שלא לחשוב על כל הסיפור של שריפת המחסנים, שריפת האוכל, על פי המקורות התלמודיים, אחד הדברים שנעשים בעיר זה שריפת המחסנים כדי ללחוץ על אנשי ירושלים להילחם, כי כמובן הייתה מחלוקת בעיר, האם להיכנע לרומאים לשאת ולשאת איתם או האם להילחם בהם, וכחלק מהלחץ על שריפה, על אנשי ירושלים להילחם נגד הרומאים, שורפים פשוט מחסנים. המקורות מספרים שהיה מספיק אוכל יותר מ-20 שנים בירושלים. וכאן באמת שאלנו את עצמנו מה האירוע הזה שאנחנו רואים. אחד הדברים שגם כן יוסף בן מתתיהו מספר, שגם כן עם הרעב שיש בעיר, הרעב הזה מתחיל גם כן אחרי, הוא גם כן מתחולל במלוא עוצמתו, אחרי הפריצה של הרומאים בעיר, וגם כן מסופר על חלק מן המורדים שהולכים ומחפשים אוכל בעיר, מחפשים אנשים שמחביאים את את האוכל, ואולי אנחנו רואים גם כן את האירוע של חלק מהמאבקי פנים האלה בתוך העיר. אני יכול להגיד שברמה האישית בשבילי זה היה ממש אירוע משמעותי לחשוף את הדבר הזה, גם כן יצא לי אפילו קצת ללקט מחלק מהשכבה הזאת, חלק מהגרעינים, אבל זה מאוד אירוע מאוד, קשה מאוד לנתק אותו מתוך המקורות ההיסטוריים. שוב, אנחנו לא יודעים האם מדובר בשריפת המחסנים, האם זה מדובר באנשים שמחפשים אוכל, או פשוט מאוד אוכל שמושמד על ידי הרומאים עצמם, זה גם אפשרות גדולה מאוד, כחלק מהביזה והחורבן שהם מבצעים בעיר, אז יכול להיות שזה גם כן האירוע הזה, אבל שוב, מדובר באירוע מאוד משמעותי, ועדות ממש חזקה ומוחשית לחורבן עצמו. כמובן, יש לנו גם כן את מפולות האבן, צריך להבין, מפולות האבן האלה מחסות את הרחוב, ממש כמעט למלוא גובה החפירה, פינינו אבנים שם במשקל של מאות קילוגרמים, וברגע שאנחנו מסירים את המפולות האלה, וכמובן את הממצא שימצא ביניהם, אנחנו חושפים את הרחוב. צריך להבין גם כן לגבי המפולות, על ההרס האדיר שאנחנו רואים במקום, דמיינו לעצמכם את החייל הרומי הממוצע שיושב במצור על ירושלים, המורדים ממררים את חייו, הם פשוט נכנסים לעיר, ופשוט לפרץ אדיר של פריקת זעם, הם פשוט מאוד מחריבים את העיר ואת כל מה שנקרא בדרכם, ואנחנו גם כנראה עדות לזאת בהמשך, כמובן, סליחה, ממש עכשיו. אחד מן הדברים שנחשפו תחת המפולות האלה זה גם כן הרחבה הגדולה הזאת, פרסמנו אותה לפני כמה שנים. תוכלו לראות ממש כאן, אתם יכולים לראות בחלק מהמקומות, ממש גם כן את הרשמים של השריפה, הקטם הזה של השריפה. סליחה. אבל, שוב, קצת על הרחבה הזאת, זה רחבה גדולה מאוד, רחבת ממדים, כמעט 460 מטרים רבועים, כנראה כיכר מרכזית בעיר, אולי מקום למסחר, אבל זה גם מקום התכנסות. במקום הזה, אבל גם כן, במהלך המאה התחולל אירוע חשוב, אירוע מאוד משמעותי, הרי שוב, המקדש נחרב והרומאים ממשיכים את הלחימה בעיר, כבר הרומאים מניסים את הליסטים, ככה יוסף בן מתתיהו מכנה את המורדים, חלק מן המורדים, ובעצם אומר, ביום המחרת הניסו הרומאים את הליסטים מן העיר התחתונה, והעלו הכל באש עד לשילוח. עשיתי קצת מניפולציה קטנה, רשום עד לשלח באצל יוספוס, הכוונה כנראה לבריכת השילוח שנמצאת ממש כמה עשרות מטרים דרומית לכיכר הזאת. על גבי הכיכר מצאנו כמה עשרות מטבעות מרד מפוזרים, פשוט מאוד זה היה לשלוף אותם, זה היה פשוט מאוד לשלוף אותם מעל הרחוב, הם היו מודבקים כמעט על גבי הרחוב, ושוב, כאן הדמיון שלנו פועל שעות נוספות, דמיינו לעצמכם אנשים פשוט בורחים, הם שומעים את הרומאים, מגיעים מכיוון הר הבית, ממש יורדים ברחוב הזה, ופשוט מאוד ברגע זה כבר לכסף אין משמעות, אלא כל רכוש אחר שיש לך בידיים, פשוט זורקים הכל ובורחים מן המקום, אנשים מנסים לצאת מן העיר, שער העיר נמצא ממש לא רחוק מהאתר הזה. בנוסף, כנראה יש לנו עדות לקרב שמתחולל במקום, ככל הנראה גם כן יש אנשים שעדיין מנסים להילחם באותו אתר, על הגבי הרחוב, ואנחנו חושפים גם כן שוב אבני בליסטרה, קלעים קטנים לזקל הידני, ראשי הט משני הצדדים, גם מצד המורדים וגם מצד הרומאים, וכנראה יש לנו גם כן עדות לאיזה סוג של שדה קרב או לאיזה לחימה שמתרחשת על גבי המפלט של הרחוב. אחרי שכיבוש העיר כמעט מושלם, לרומאים נותר
בעצם לבזוז את העיר, וגם כן לחפש את הנושאים האחרונים של ההתנגדות. תעלת הניקוז שחפרו אלי שוקום ורוני רי, חפרו אותה במשך כמה שנים טובות, בעבודה ממש מאומצת ומרוכבת, התעלה נמצאת מתחת למפלס הרחוב שזה אתה ראיתם, תוכלו לראות כאן את התמונה הזאת להמחשה, יש לנו את התעלה וממש את מפלס הרחוב שמעל, התעלה מתחילה מאזור שער העיר שנמצא כאן, ועוברת מתחת למפלס הרחוב ומגיעה עד כמעט לצפון, מגיעה היום היא נחפרה עד לרחבת הכותל המערבי, ורוני ואלי ורוני חופרים את התעלה הזאת, ואחד הדברים, אחד הדברים המשמעותיים מאוד שהם חופפים בתוך התעלה, אלי באזור של המרגלות, קשת רובינסון, ראיתם את המקטע הרחוב שם, מתחת הוא מוצא בור מים חלל גדול מאוד, בנוסף לעוד כמה חללים, אגב הוא מוצא גם כן את העדות הזאת דרומית יותר בבריכת השילוח, הוא מגלה בתוך בור המים האלה סירי בישול, כמה מטבעות, נר, אתם יכולים לראות אותו כאן שולף את אחד מן הסירים האלה, והדברים האלה הם עדות ככל הנראה לאנשים שחיים בתוך תעלת הניקוז, חיים בתוך הבורות האלה, יכול להיות שזה אנשים, שאלה אנשים שמתחבים או נשים אל חייהם, מקווים שאותם הרומאים לא יגלו אותם, ופשוט מקיימים את החיים שלהם כאן, יכול להיות שמתחבים לאורך כל תקופת המרד, לאורך כל תקופת, סליחה, המצור, יכול להיות שמתוך תקווה, סליחה, שלא יגלו אותם, הם מתחבים בבורות, וכאן יש לנו את אחד העדויות היותר משמעותיות של יוספוס, עדות שאישית אני יושבת לי המון בראש, ואחרי אשר המיתו הרומאים חלק האנשים היוצאים אליהם, היו אנשים שיצאו מן התעלה בתקווה שליפול בשבי הרומי, בתקווה שיחוסו על חייהם, ועד שאיתם לקחו בשבי, חקרו למצוא את האנשים המסתתרים במנהרות, יכול להיות שמדובר בתעלת הניקוז, וקראו את שכבות האדמה אשר על גבן, ואת כל הנופלים בידם היכו לפי הרב, כלומר הורגים את האנשים שבתעלות, ובמנהרות נמצאו כ-2,000 בגרים, כלומר זו הייתה עוצמת הזעם הרומאי, כל מי שנקרא בדרכם פשוט נהרג, מהם פגרי האנשים אשר טרפו נפשם בכפם, אנשים שמתאבדים, ורובם חללי רעב, שוב דיברנו על אותו רעב שמתחולל בעיר, ובאמת, צריך להבין את הדבר הזה, את האירוע הזה של אנשים שמתחבאים בתעלות, חלקם מנסים לנוס על חייהם, ושוב, צריך לשחזר בראש את האירוע, הדמיון הזה ממש גם כן מאוד מאוד מזעזע ומאוד מאוד מרהיב. באחת מהמקומות שאלי חופר בתוך תעלת הניקוז, הוא חושף ממצא מופלא, זו את החרב הזאת שנמצא יחד עם נרתיק האור שלה, אתם יכולים לראות אפילו את הצפרים וחלק מן העיתורים על גבי הנרתיק, חרב שלמה, גלדיה, חרב של חייל רומאי, החרב הזאת היא הפקה לנשק האישי של החיילים הרומאים, דמיינו לעצמכם את אותם חיילים רצים בתוך התעלה, מן הסתם שומעים את הקול שלהם, תוכלו לראות כאן את הסנדלים המסומרות, אנחנו מכירים סיפורים במקורות התלמודיים, על אנשים שרק שומעים את הרעש של, של הסנדלים, של המסמרים, מקים ברצפה, וזה כבר מספיק כדי להרתיע, יכול להיות שהיה גם כן עניין של הרתעה מצד הליגיון, שישמעו אותו מגיע ולהכניס פחד בלב המגינים, אבל כאן גם כן, דמיינו אתכם, אנשים בתוך התעלה, שומעים את אותם החיילים, אותו חייל, לא ידוע מה עלה בגורלו, יכול להיות שהוא עצמו נפל והחרב נשארה שם, יכול להיות שהוא איבד את החרב הזאת, אולי הוא עלה משפט על זה, אבל זה ממצא מופלא וממש מרהיב למצוא את הדבר הזה. אני רוצה לסיים את ההרצאה בסרטון שממש גם כן ממחיש איך אנחנו יכולים, איך אנחנו פוגשים את האירועים האלה ממש תוך כדי העבודה. זה סרטון של נחשון, נחשון מנהל החפירה ברחוב המדורג, הוא מספר כאן על אירוע מאוד מעניין שבו הוא מוצא נר שכנראה הושאר על ידי המורדים, ואני אתן לסרטון לדבר בפני עצמו, ככה תקבלו קצת טעימה מהעבודה הארכיאולוגית שלנו עם האירועים האלה. אחד הרגעים המרגשים ביותר בחפירה שהייתה במקום הזה, בתעלת הניקוז הזו שאנחנו נמצאים בה, מעל הראש שלנו הרחוב במדורג. כשנכנסתי לחפור כאן היו מפולות, שכבות אדמה, בעצם כל התעלה הזו הייתה חסומה. וכשחפרנו שמנו לב שבצד
יש הרימה של אבנים, אבל ראיתי שעל מדף האבן יש פס של חרס, וכשהתחלתי ככה לחשוף אותו, באמת חיכה שם נר חרס שלם, תמים. פשוט היה מונח על האבן, וחיכה 2,000 שנה שאני אבוא ואחשוף אותו. מצאנו את הנר הזה, אנחנו יודעים שבתעלות הניקוז ערב החורבן, משתמשים בתווך התת-קרקעי הזה המורדים. בורחים מהלגיונות, מלחמים אלה באלה, אנשים בורחים מהילדים הקטנים שלהם, מחפשים מקומות מסתור. באותה סיטואציה הרגשתי שאולי איפה שאני עכשיו עומד והנר שאני עכשיו חושף, זה היה מקום של מורד שהסתתר, שמע את הלגיונות הרומים מגיעים, חיבה את הנר ונס על נפשו. עיר דוד. טוב, אני מקווה שהסרטון הזה נתן לכם קצת תחושה מה באמת עובר על ארכיאולוג שעובד בירושלים ופוגש את שכבות החורבן האלה, שוב, כמובן כל זה בהקשר לתשעה באב שאנחנו הולכים לציין. כמובן שלירושלים יש עוד המון מה להציע לנו ומחביאה בתוך המון עוד ממצאים שגם כן יעשירו את הידע שלנו. צריך להבין שאנחנו מציינים את החורבן, אנחנו רואים את זה, וכאן יש לנו הזדמנות לפגוש אותו וממש להרגיש בצורה מוחשית. אני יכול להגיד שהיה לי עובד בחפירה של הרחוב המדורג, שהיה נהנה, לא נהנה, כאילו היה רץ ברחוב וצורק הרומאים באים, הרומאים באים, אבל תבינו כמה זה יכול להציץ את הדמיון, וכמה זה באמת יכול לחבר אותנו, וגם כן להבין יותר את המשמעות של האירוע שאנחנו הולכים לציין ביום ראשון. תודה רבה לכם, תודה על ההקשבה, וזהו, עומר, אני מחזיר אליך את השובי. אז א', תודה, אני אשמח קודם כל אם תוכל לעשות סטופ שייר, כדי שיראו אותנו ככה בצורה יותר סבירה. הנה. יופי, תודה. אז א', באמת תודה על, ככה לא רק שלקחת אותנו למקומות עצמם ולזה, לרגשות עצמם ולחוויות עצמם, זאת אומרת, ממש אפשר היה להזדהות איתך ועם ארכיאולוגים אחרים, באמת זה מרגש זאת אומרת, תגליות ארכיאולוגיות אותנו הן תמיד מרגשות, זה מה שמביא אותנו למקצוע הזה, התשוקה לחשיפה, אבל באמת כשזה מתחבר למשהו שאתה, לאירוע היסטורי מאוד גדול ולמשהו שמאוד מאוד טבוע עמוק בזהות האישית, הדתית, התרבותית, הלאומית שלנו, אז באמת, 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 זה נוגע בעצבים מאוד רגישים. אז א', תודה באמת על הדברים האלה. לאורך ההרצאה עלו כמה שאלות, ואם אנשים רוצים להמשיך לשאול, אז הם מוזמנים. עלתה שאלה שהיא ככה חצי, וגם קצת התייחסת אליה, שאלה של עינת לגבי הפרסום של מציאת עוד חלק של החומה מימי בית ראשון. אז נכון שזה לא ממש ההרצאה שלך, וכן התייחסת לזה, אבל לא יודע, נראה לי ככה אם בכל זאת יש לך קצת יותר לספר לאנשים על מה שאתה יודע, ואם לא זה גם בסדר, אז... אוקיי, אני אתן את זה על צעי המזלג, אתמול פורסם שנמצא חלק חסר בחומת ירושלים מתקופת בית המקדש הראשון. מצד אחד קטלין קניון חשפה חלק מהחומה, מעבר השני חשפו עוד חלק, היה חלק מסוים שהיה חסר, ופשוט מאוד בעבודה מאומצת אורטל קלף, ג'ו וג'ו זיאל חושפים את החלק הזה, וזה נחשף ממש בשנה האחרונה. וגם כן נכתבו, גם שם, כמו שראיתם, הצגתי את זה אמנם בצורה מצומצמת, גם כן נחשפו שם עדויות לחורבן שעברה ירושלים, שוב, זה מבנה שנמצא מעבר לחומה הזאת, אז זה הקטע הזה, אפשר ממש לראות את הפרסומים לגבי זה באתרי החדשות, ממש... כן, אני אגיד שמי שבאמת עינת, ומי שעוד סקרן לגבי הפרסום הזה, אז באמת... אפשר לגלול טיפה יותר למטה בדף הפייסבוק של רשות העתיקות, להגיע לאתמול או שלשום, מתי שזה לא פורסם, וגם בוויינט ראינו את זה, וגם באתרי חדשות אחרים, אז באמת הרבה מאוד מידע ניתן למצוא שם. שאלה נוספת שנשאלה על ידי דוב, הוא שואל לגבי השקף ששמת, כיצד חורבן בא לידי ביטוי בממצא ארכיאולוגי, והוא אומר שרואים שם
שכבות גיאולוגיות או שכבות קרקע או שכבות טבעיות, והוא שואל איך מזהים שכבה ארכיאולוגית, איך אתה יודע שהגעת זה אני מוסיף, איך אתה יודע שהגעת לשכבה ארכיאולוגית? אוקיי, אז התמונה הזאת היא המחשה, אוקיי, שכבות גיאולוגיות, מה שבעצם אנחנו מזהים כממצא ארכיאולוגי, זה כמעט כל מה שהוא מעשה ידי אדם. כלומר, שכבות ארכיאולוגיות, אנחנו נראה אדמה לרוב, בצבעים שונים, תלוי בתנאים ובכל מה ש... כל ההיווצרות תנאי הקרקע, אבל ברגע שנגיע לשכבת אדמה, שבה אנחנו מוצאים ממצאים מעשה ידי אדם, או סימן לכל פעילות אנושית אחרת, זה לא חייב להיות דווקא כלי חרס, אז אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בשכבה ארכיאולוגית, ואנחנו יודעים גם כן להתייחס אליה. זה יכול להיות סתם שפך שמרובה בממצאים שהגיעו ממקום אחר, זה פסולת שאדם זרק במקום, זה יכול להיות בור שאדם חפר וזרק בתוכו פסולת, זה יכול להיות גם כן מפלס חיים, כמו שראינו בבית השרוף, או גם כן ברחוב המדורג, של בעצם שכבה שמכוסה במפולות, אנחנו מסירים את המפולות, הרי ברור לכם שהטבע עם כל עוצמתו וגדלותו לא זרק אבני גזית אחד על גבי השני, וברור שזה מעשה ידי אדם, ברגע שאנחנו מסירים אותם, אנחנו מוצאים גם כן מה שחתום, אז שוב, האמצעים שלנו לזהות את השכבות הארכיאולוגיות, זה הבנה שמה שנמצא מולנו הוא מעשה ידי אדם ומעשה ותוצאה של פעילות אנושית. טוב. מורן, תודה רבה לך. כן, בבקשה. תודה רבה לכל מי שהיה איתנו בזום, בפייסבוק, אנחנו יודעים שהיו תקציבים.